خيروب خي يم يي يبور مشيخ אבל אם תפרוץ מלחמה עכשיו לגן עליה, אם עכשיו תפרוץ להגן עליה? אולי תפרוץ עצם מלחמה, כפי שלום בורך. אוקיי, תודה רבה. זה שיחת אלוף שלמה כהן, אז הקצין בכיר עם צהל. היא רצון שתהיה צבא הגר לישראל במצב של שלום. וזאת ציב הכי מתאילו, שההצלחה רבה בכל העניינים. תבור בבקשה. לכבוד הרב, יש לי בקשה מיוחדת, זה חייל שלנו שנכתב על יד המחבלים, אני רוצה שתעשו את הברכה. השם יתברך ויברך אותך, שיהיו לך בשורות טובות. תודה רבה, אני אתן לו את זה. בשורות טובות. הולך לצבא בארץ. אבל פיצה זה בשביל מוח, זה בשביל הבן, שיסריר בצבא. תודה רבה. צבא שעשיית. אני נוסע לארץ. להצלחה בצבא שלי, לחזור בשלום. להיות ברוכניות. לא חסרה שלום. זה גם כן בארץ. לא חסרה שלום.